להכיר את כולם. ועכשיו נמצא איתנו יוחאי צפונדר, בוקר טוב, מה נשמע? בוקר מצוין, רק רוצה לציין שאני עוד מעט בן 40, צעיר, אז אני לא... איזה חג לא לאהוב את זה? מה אצלך במהרה? אני ממליץ לא לאהוב אף חג. כל חג מהסיבות שלו, זה סוכות, רוצים לארח אנשים. למה בחוץ? כל חג יש איזה משהו מעצבן שעושים חג. חנוכה היה את הקטע עם הזה של כן שמן, לא היה שמן, לא היה שמן, ואז דווקא מאז שיש שמן, הכל מלא שמן, אנחנו עושים לנו דווקא, ובפסח יש את הארוחה הזאת שאוכלים 4 שעות ארוחה, אחר כך שבוע וחצי אין מה לאכול. אכלת טוב, ואין שום דבר, הכל מצק, לא. ועכשיו יש שני חגים שכאילו לא פרצו. איזה חגים? ט"ו בשבט ולג בעומר. זה שני חגים שכאילו לא... אין עליהם דיבור. עכשיו, זה חגים שאתה שומע עליהם רטרואקטיבית, אתה תמיד אומר, זה היה בט"ו בשבט, היה כבר ט"ו בשבט, אתה לא... לג בעומר אתה מזהה לפי השמיים בבוקר שאחרי המדורות. לגמרי, הכל כאילו, אז אתה יודע שבאחד מהם שורפים ואחד שותלים, אתה לא יודע רק מה זה מה. ושבועות, שזה חג מעצבן, כי תכלס, ארוחת חג בשבועות, היא פחות חגיגית מכל ארוחת צהריים בכל השבוע. כן, באמת? כן, מי אוכל? אתה אכלת פעם בארוחת ערב סנים עם צנימון, עם גבינות, עם... מה זה הדבר הזה? אתה גם מסקקה? כן, כן. מסקקה, איך שלא אומרים את זה. אתה נהדר. אז אני... יש כאילו חגים שהם הרבה יותר יפים בטלוויזיה, שאתה רואה אותם נגיד למשל של הנוצרים. ליל כל הקדושים. שמעת על הדבר הזה? בוודאי. עם הממתק אותנו. עכשיו נכנס ילד בלילה, ילד בן 4.5, דופק לשכנים בדלת, כאילו, מה אתה רוצה, ממתק אותנו? שמסתכל עליו הפדופיל ולא מבין איזה זכייה או זכה. עכשיו זה דברים שבארץ לא יכולים לתפוס. נכון. תראה לך, סנטה קלאוס, מושיב ילד כאילו על ה... שלום שלום. הוא מביא מתנות, הבן אדם מביא, אף אחד לא מכיר אותו, הוא מביא מתנות לכולם, והוא רק רוצה שהם ישבו עליו ולעשות להם הו הו הו, שזה לגיטימי. זה באמת מוזר. בארץ זה לא היה מצליח העניין הזה. תגיד, אתה נתת פעם שקל לקבצן? שקל לקבצן? יצא. לפני כמה זמן נתתי שקל לקבצן, ולמחרת ראיתי את הקבצן הזה. כן. ואתה יודע, אתה מסתכל, הוא נראה אותו דבר. זה הרגשה שבזבזת שקל. עכשיו, יש פה הרבה דברים מוזרים שקורים כאילו להרבה מאוד אנשים, ואני לא יודע אם זה קרה לך דוח על מעבר חצייה ברגל. לא, אבל שמעתי על הדבר הזה. שמעת שאנשים חוטפים דוד? כן, ודאי, מה, זה דבר הכי... מה, יצא לך לקבל? לא, אבל חבר של חבר, של חבר. ברור. שמעתי ש... אתה יודע, אתה מקבל דוח, ואתה מגיע ביתה עם הדוח, ואין לך אוטו. מה, כאילו, זה דבר, זה מה, מה עושים למי שגורר לו פעמיים? שמים לו ככה, מדביקים לו על החולצה. לא, נראה לי שולחים אותך להליכה מונעת, אני לא יודע מה, לאן אפשר לקחת את זה. הקמתי ממש מוקדם בזכותכם, ולמרות שאני הלכתי לישון מאוד מאוחר. בזכותנו או בגללנו? גם וגם. כן, תשמע, זה טוב לקום מוקדם, אני הייתי אתמול במסיבת רווקות. זהו, אתה עושה את הדבר הזה, יש את העניין הזה. לא, אני סטוקר, אבל אני גם עושה את ה... זה נהדר, הקטע הזה. שאלה שלי, מתי ואיפה אפשר לראות אותך? יפה מאוד, אז קודם כל שישי לשישי. כן. במעבדה בקריית חיים, שזה, יש מקום כזה. ודאי, למה לא? מה, רק תל אביב, כל הזמן תל אביב, תל אביב, הנה, קריית חיים, בטח. ועשירי לשישי, במעבדה בתל אביב. בסדר, גמור, אתה רואה? לא, באמת. ורציתי לזה, בסדר. והמרתונים של סברס, שבאחד לחודש אני מתארח, זה בבית ציוני אמריקה, שאם אתה שואל אותי, זה שם נוראי, נוראי למקום, לקרוא לו בית ציוני אמריקה, כי אם אתם כאלה ציונים, אז... מה אתם עושים באמריקה? יש לנו ארץ משלה. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. יוחאי צפונדר. תודה, ואנחנו...